שבת שלום לך ארץ ישראל. כך אמרנו השבוע בקיבוץ שעלבים לכבוד כניסתה של שנת השמיטה. שנת השמיטה היא בעלת משמעויות רבות, משמעויות הלכתיות, משמעויות רוחניות, השקפתיות, אבל גם מסתבר רפואיות. אנחנו יכולים לקחת את הנושא של השמיטה אלינו לתוך המקצוע שלנו כמטופלים וכמטפלים. לשמוט קצת את דאגת היתר, לשמוט קצת את אחריות היתר ולתת לדברים לקרוא בצורה הכי טובה שיש. וניתן כמה דוגמאות. יש לפעמים ילדים שנולדים ויש להם בעיות קשות, הם מאושפזים בפגייה. יכול להיות שהם נולדו עם כל מיני מומים, יכול להיות שהייתה איזושהי מצוקת עובר, הרבה מאוד דברים. לפעמים ילדים שנולדו בהיריון מרובי עוברים, ויש להם אחר כך קשיים, קשיים בהתפתחות הנורולוגית, קשיים אחרים. ופעמים רבות בתוך הפגיעה יש הרבה מאוד התלבטויות סביב עד כמה אפשר להשתדל בשביל הילד הזה. מצד אחד אנחנו יודעים שגם שעה אחת בעולם הזה זה דבר מאוד גדול, חיי שעה, ומצד שני יכול להיות שהוא יחיה סבל מאוד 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 גדול. לפעמים יש סנריו כזה שעושים עוד החייאה ועוד החייאה ועוד אינטובציה ועוד, ולפעמים צריך לדעת להגיד סטופ, מספיק, השתדלנו, זה לא הולך. ויכול להיות שחסכנו לו סוג של חיים מאוד אומללים, גם לו וגם למשפחה. כמובן, בתיאום עם ההשקפה וההלכה היהודית, אבל יש מצבים שבהם הדבר נכון הוא ש ואל תעשה עדיף. ניקח ברפואת העובר. לעתים יש איזשהו ממצא באולטרסאונד, איזשהו מוקד אקוגני בלב, איזשהו בעיה שנראה באיזשהו קציצה במוח, ואז הזוג המוטרד נשלח לייעוץ, הוא עושה אולטרסאונד יותר נרחב, סקירה מורחבת, ואז לפעמים מייעצים לו לעשות קריוטיפ, שזה סוג של תמונה גנטית, משהו כמו ספר, ואז אולי אפשר לדייק את זה ולעשות צ'יפ, שזה כמו להסתכל על השורות של התורשה שלנו, ואפשר גם לדייק את זה עוד יותר ולעשות אקסום, שזה ממש להגיע לרמת האות, עד כמה כדאי להשתדל. אנחנו יודעים שבחלק מהבדיקות, בטח באקסום, אנחנו מקבלים כל מיני ממצאים שאנחנו לא מבינים מה טבעם, ולא יודעים איך לפעול איתם. ולפעמים מאוד חשוב לדעת לא לעשות בדיקה. לא כל בדיקה חייבים לעשות. לא כל בדיקה שמציעים לנו היא הכרח המציאות. זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב ברפואת העובר. וניתן דוגמה נוספת, בפריון. בפריון יש מצבים של זוגות שבעצם סובלים מסוג של מצב שנקרא אי פריון בלתי מוסבר. עשינו את הבדיקות, את כל הבדיקות שאנחנו יודעים לעשות ולא מצאנו סיבה. ואנחנו יודעים שלפעמים בזוגות האלה ודווקא בזוגות האלה, אם הם קצת מרפים, עוזבים את כל הדפים ועוזבים את כל התרופות ואת כל הבדיקות ופשוט קצת מרפים מהעניין הזה, מרפים שליטה, שומטים, הנה זה מגיע. זה דבר שקורה לא מעט באי פריון בלתי מוסבר. וגם בסוף החיים. יש סוגיות רבות וגדולות בנושא של סוף החיים. בזה עוסק עכשיו מכון פועה באופן מאוד מאוד יסודי. לפעמים אנחנו צריכים לדעת האם להמשיך להאריך את החיים של אותו אדם, זה דבר שהוא טוב לו או איננו הדבר הנכון לעשות. ובזה כמובן שיש המון המון שיקולים רפואיים והשקפתיים ובעיקר הלכתיים, אבל הן בתחילת החיים והן בסוף החיים וגם במהלך החיים אנחנו צריכים לדעת לפעמים פשוט לשמוט, פשוט להיות בשמיטה. שתהיה לנו שנת שמיטה טובה ושמחה וניפגש שוב בארץ ישראל הפוריה והמתוקה בעוד 13 חודשים.